מה קורה חברים? אני פה מכין את הטוסט, אולי מספר אחד בארץ. מה שאני עושה עכשיו, אני מפלט בצל, לוקח עגבניה וחותך אותה בשתי חתיכות. ראו שזה באוויר? ואני רוצה ליצור פה אשליה של פטריה. עכשיו, הטוסט הזה, היתרונות שבו זה שהוא בא מבית אהוב וחם. שחר, יש לך מתחרה. הניצחון יהיה שלי, ורודי תבחר בי. או שבך. אבל בהחלט יש תחרות, כי מה שעשיתי, אני בעצם, כמו שאתם רואים, מפלט גבינה צהובה לשניים, פותח אותה לשניים, ומפלט פנימה את הטוסט. אחיזה קלה, כמובן קצת אורגנו, שימו לב, ויש לנו עוד אחד מוכן. בינתיים 1 מ-3, עוד אחד ויצאנו לדרך. בטוסט האחרון אני רוצה ליצור אשליה של חיתוך.